היידה בנאמנות. אני יגור בן 15 מתל אביב ואוהב לנסוע על אופניים ולעשות פשיעות נאמנות. יאללה ברבק. בנאמנות עלינו לאתגר, כל חמשוש ברבק. רבור ישמן, תעזוב כבר את הטבק. עלינו פה על ביט, חם כמו תנור, והגור כל שיעור לשון מקבל חיסור. כל המסלול, סוחבים את האחווה, ובין ההפסקות עושים שכיבות צמיחה. כל חמשוש יודע, באנו לייצג. חמישיסטים לא רצים, הם יודעים רק לדלג. לילי יחסין, מעדיף את החטניקים. 4 לפנות בוקר כבר פירקנו אוהלים. נונו וחמי, מתי החתונה? וכל חמישיסט וומו בן זונה. גילו כזה רובוט, אבל אח יקר. ולכל החמשושים אף פעם לא קר. שוויסקי רק עובד, ולא מרגיש ייאוש. וכולם יודעים כמה הוא חמשוש. זה אבי והסקט, זה סיפור אהבה. בני רום באנו להרים את הרמה. רבור, פעם היית גבר ישמן. רנוף כזה שור אבל תמיד אוכל, וכל חמישיסט הוא המוקסינל. עידו שידרדר אבל חזר לצופים. מזמין מלא מג'וני, הם נהיו כבר חברים. זאבי השוקיסט, אתה לא חמישיסט, תמיד עובד ברבק אבל כמו אוטיסט. כשנעלה ליער חמישיסטים רועדים, אנחנו במקומם מחביאים את התיקים. וכל המסלול כולנו כאן רצים. אוי, גמרתי. מלאכי כל חמישי דוקר שבת שומר, וכל עסקה בחבר הוא ישר סוגר. ציף אמנותי ואוהב לדפוק המון, מוזמנים לשאול את יובל אוזון. בשור רוח לגבר לא עוזב את הכדור, וכל שנייה צועק אחווה כחולה. איזה גמור. רבור, יש לך שניצל, תביא את השנקל. אגור הקרח, איסמה זה הריח. רבור תכבס את התחתונים ותתקלח. כל ההנהגה להגיע מוכנים, ממליצים לכם לשמור קרוב על התיקים. חמשושים ברעות מציבים רב חדש. רבור אל תיגע בה, היא בת 8 יאנס. כשאתם רואים אותנו תשפילו את המבט, וכל ערב רבור מסיים בתוך אמבט. איזה ג'ינגל, איפה הגמירה? Prophetessa Productions.